איזו הרגשה נפלאה אני עובר כאשר אני בחוץ לארץ ורואה אותיות בעברית. תפארת ישראל כתוב, ולידו מגן דוד. צמד מילים שמובילות אותי למקום קדוש. הרגשתי תחושה של שייכות עם הקהילה המקומית הקטנה בקמווי, המונה 200 איש בלבד. בתוך רגעים אני הצלחתי להגדיל אותה. עוזבת קמווי בתחושה מעורבת. זכיתי במצוות קבלת שבת וגם הכרתי יהודים הנמצאים בגולה, ובאיש אחד מיוחד, אליאס טייס בקובה, ושני בניו בארץ שגם הם טייסים. עכשיו אני בהבנה. יהודי בשם אליעזר מוביל אותי בסמטאות העיר העתיקה לכיוון בית הכנסת אהדת ישראל. בארץ אני נחשף למקומות הקדושים ביום הכיפורים ובשמחות, ודווקא כאן בנחר, בשישי רגיל, אני מרגיש שמימשתי את יהדותי.